עכשיו אפשר להגיד מי יהיה פה הערב. עדי אלטשולר היא רק בת 20, הם פה. היא הקימה ארגון ארצי שנקרא כנפיים של קרמבו, שמסייע לילדים נכים. אמרתי בפתיחה שזה השבוע הכי ישראלי שיש, אז אני רוצה להתחיל אותו עם ישראל היפה. עדי אלטשולר היא בת 20 כבר, בגיל 11 התחילה לעבוד כמתנדבת עם ילד שסובל מנכות קשה. לפני 4 שנים הקימה בעצם לבד לגמרי בכוחות עצמה את תנועת הנוער כנפיים של קרמבו, שהמטרה שלה היא פשוט לשמח ילדים, להוציא אותם מהבית כי אין להם דרך אחרת לצאת מהבית, ולהכיר להם חברים כי אין להם חברים, וגם לתת להורים שלהם קצת זמן לנשום. יש לתנועה כבר סניפים בהוד השרון ובצור יגאל ובבאר שבע ובקריית שמונה, יש להם מאות מתנדבים, הכל בזכותה. קבלו את עדי אלטשולר. שלום לך. אני רוצה להתחיל בהתחלה. ילדות, בנות 11 או 12, בדרך כלל מתעסקות, את יודעת, הן רואות טלנובלות ומחכות לחזייה הראשונה, זה מה שהן עושות. איך הגעת דווקא לזה? האמת שבסביבות גיל 11 הייתה פרסומת בערוץ 2 של אילן, שהייתה איזו ילדה נורא נורא מתוקה שם, ואני התחלתי, באמת, חיפשתי את הילדה הזאת, סתם באמת במקום הכי תמים של... רציתי להיות חברה שלה. ואז יום אחד הלכתי ברחוב וראיתי באמת מודעה של אילן, והתקשרתי כדי למצוא את הילדה. והרמתי לשם טלפון, והבחורה שם אמרה לי שהילדה הזאת יש לה מספיק חברות, אבל שיש ילד אחר שהם מחפשים לו חונכת. ובתור ילדה בגיל 11, צריך חונכת. אמרתי, אוקיי, מה? אמרו לי שעה בשבוע, תשחקי איתו. והלכתי לשם, ולפני שנכנסתי, נפגשתי עם איזו בחורה שככה הנחתה אותי והדריכה אותי, גם בתור ילדה שאני לא אבהל, כן. ואמרה לי שיש כפיר, ילד בן סביבות שנה, שנתיים, משהו כזה, שהוא פגוע מאוד מאוד קשה, שהוא לא מדבר ולא הולך, לא אוכל לבד, לא שותה לבד, לא עושה שום דבר בכוחות עצמו. וככה הכינה אותי למראה מאוד מאוד קשה, ואמרה לי שצריך אותי שם. והגעתי, ומהרגע שנכנסתי זה היה פשוט ממש באמת כמו בסרטים. נכנסתי וראיתי רק חיוך ענק מאוזן לאוזן, המון נמשים, וילד מקסים שהתפקע מצחוק, ובכלל לא הבנתי בתור ילדה על מה היא מדברת. והתחלתי להתנדב שם. כן, לא ראית את הנכות, ילדים רגישים לשונה. אני חושבת שבגלל שהייתי מאוד מאוד צעירה, אז לא היה לי כל מיני דעות קדומות או סטיגמות, לא הבנתי. במשך השנים באמת הבנתי עד כמה זה את הבעייתיות. אני הגעתי לשם, וזה נהיה משעה בשבוע, שעתיים בשבוע, 3 שעות, 4, כל פעם, פעמיים בשבוע, כל פעם 4 שעות, שפשוט שיחקנו ועשינו, זה נתן גם לאמא זמן לרדת לסופר, דברים שנראים לנו הכי באמת... ומתי החלטת להפוך את זה לתנועת נוער? אני במשך השנים גם הצטרפתי לארגון ליד, ארגון לפיתוח מנהיגות צעירה, ואז אני הבנתי שאם אני אמשיך להתנדב עם כפיר, אז כמה שהמקום שלי שם, כמה שאני עוזרת וכולי, יש עוד הרבה ילדים כמו כפיר שצריכים את העזרה הזאת. רגע, סוגריים קטנים. איך כפיר היום? מדהים. מדהים? דוגמן, כוכב... אוקיי, בסדר. ואתם בקשר כל הזמן. אנחנו כל הזמן. זה הכי הקטן. אז הבנת שצריך תמשיכי. ואז אני באמת ראיתי שלכפיר אין שום פעילות אחר הצהריים, וכמו כפיר, לעשרות, מאות, אלפים של ילדים מוגבלים, אין שום פעילות אחר הצהריים, פעילות חברתית, אין לו חברים, אין לו שום משחקים, אין לו שום דבר, אין גוף שנותן לו מענה על זה, וירדתי יום אחד למטה וראיתי חבר'ה של תנועות נוער צופים, נוער עובד, ואמרתי, איך יכול להיות מצב שאין תנועת נוער לילדים צרכים מיוחדים? איך זה יכול להיות? שתנועת נוער זה מקום שיש שם הרבה חברים וערכים וצומחים שם חברויות, ואיך זה יכול להיות שלכפיר אין תנועת נוער? ומשם קם הרעיון, שם זה הגיע. רעיון זה יפה. איך מתחילים? עברתי בית אחרי בית, מהצפון עד הדרום, ובתים, וראיתי עשרות של ילדים מוגבלים, ובדקתי שזה באמת צורך לא רק של כפיר ושל החברים הקרובים שלו, וראיתי שזה באמת צורך גורף
לילדים שאין להם פשוט... עכשיו, הילדה שעוברת בית אחרי בית לחפש ילדים כאלה היא בת 16, נכון? כן. היא בת 16. אוקיי, איך הופכים את זה לדבר מעשי? פונים לעיריות, מבקשים מקום, מגייסים חונכים, מגייסים תרומות להסעות, מגייסים הורים שיתרמו את הילדים שלהם לפעילות, מצמידים חונכים לילדים, בונים פעילויות שיתאימו לכל הילדים, גם אם זה פערים בגילאים, פערים במוגבלות, ועושים להם כיף. אני רוצה להראות, אנחנו הלכנו לצלם את הפעילות של כנפיים של קרמבו. רק תגידי, למה קוראים לזה כנפיים של קרמבו? כי קודם כל אני מתה על קרמבואים. אוקיי, סיבה מצוינת. וזה גם מזוהה עם ילדים, וקרמבו מיוצר רק בישראל, וזה נארז קרמבו בנפרד, אחד על ידי אנשים, כמו שאנחנו עוטפים את הילדים, וכנפיים, כדי שזה יישא כנפיים. יפה, בואו נראה את פעילות של כנפיים של קרמבו. יאללה, קרמבו! יאללה, קרמבו! אני משתתף בפעילות עם אגודת נכים. כוחות מבלי לראות את השמיים. ומה היית עושה לפני שהיה את כנפיים של קרמבו? הייתי סתם משתעמם לי ליד המחשב. כפיר מחכה בכל יום שלישי ליום של הפעילות, ולפעמים אפילו משמח אותנו לראות שהם עצובים כשאין פעילות. מעל הכל זה כיף בשבילי. תראו איזה חמוד. למה? כי תראו איזה חמוד. ומה אתה רוצה לעשות כשתהיה גדול? חונך גם בכנפיים וקרמבו. אני באתי דרך מחויבות אישית בבית ספר, וזה מהר מאוד כבר לא נהפך למחויבות. זה מלווה אותנו בבית, בשיחות עם חברים, פשוט חלק מהחיים. ילדים קטנים. זהו, כאילו זה תפס אותי, התאהבתי. ילדים גדולים. ביום שהיא נוסעת לפעילות, זה מפנה לי אחר הצהריים שלם להיות עם שני הקטנטנים, כיוון שבמהלך השבוע אני נוסעת איתה לטיפולים. את יודעת. מה החלום שלך? להיות זמר גדול. כולנו ילדים של החיים. ואין עוד אחת כמוך שתאהב אחד כמוני. את בשבילי את כל העולם, את כל העולם. יש משהו? יש משהו, הרי אנחנו נדבר לנו. הרי כישורים חברתיים זה משהו נרכז, הם לא נולדים כישורים חברתיים, זה ילדים שכל הזמן בבית. זה בטח מסובך ללמד אותם, להביע, לתת, לא? מדהים כמה שזה פשוט. הם התחילו לחיות. זה פשוט ככה, הם מגיעים לפעילויות ויש להם חברים ויש להם משחקים, מחבואים, תופסת, דברים שלנו נראים, פתאום הכל הם יכולים, וזה גם הוכחנו להורים את זה, שברנו לדעתי כל מוסכמה אפילו, קפוארה עשינו, הכל אנחנו עושים, והם התחילו באמת, גם אם זה ביניהם החברויות, גם אם זה עם החונכים, יש להם טעם ויש להם למה לחיות, ויש להם, באמת זה אם מתבטלת פעילות, ממש משמיעים לי את הילד בוכה כשאין, זה באמת ככה. מה שמביא אותי לזה שהדבר העצוב היחיד בסיפור המופלא הזה, זה שאתם צריכים תרומות, אחרת כל העסק הזה ייסגר. אז עכשיו אני מבקש שישימו את הטלפון לתרומות. יש לכם 4 סניפים, את רוצה לפתוח עוד, ועכשיו גם לממן את ההסעות לסניפים האלה, את לא מצליחה, נכון? יש לנו, אנחנו אחרי למעלה מ4 שנים הגענו למצב אוטוטו נסגרת לנו תנועת הנוער הראשונה והיחידה בארץ לילדים עם צרכים מיוחדים, כי אין לנו תקציבים להסעות, שהסעות הנכים זה קריטי, כי מעבר להורים שלהם אמצעים להביא את הילדים, גם זה לתת להם זמן חופשי ולתת, יש לזה הרבה ערך מוסף, ואין לנו איך לעשות את זה. מעבר שאם אין תקציבים נוכל לפתוח את הסניפים בכל הארץ, ושילדים יהיו חלק מתנועת נוער, כמו כל תנועת הנוער שיש היום. אם יש אלוהים בשמיים, לא יסגרו, אל תדאגי. ואנשים טובים יש בישראל. עדי, אין, אני מרגיש
כל הכבוד לך, באמת. תודה לך. תודה רבה שבאת.